טוב, ברוכים הבאים למושב על חלקן של נשים בסמכות הדעת. אפשר לטעון שמהפכת הנשים בלמדנות היא אחת המהפכות המשמעותיות ביותר שחלו בתולדות הלמדנות היהודית. רק הבוקר כשנסעתי בדרך לכאן פתחתי את הרדיו, הייתה תוכנית על נשים בדתות המונותאיסטיות, והזכירו בצורה בולטת את באמת המהפכה של למדנות נשים. ואנחנו נשמע היום 3 הרצאות בנושא הזה. המרצה הראשונה תהיה פרופסור טובה כהן מהמחלקה לספרות עם ישראל באוניברסיטת בר אילן. הנושא שלה, האם היו נשים למדניות במאה ה-19? בבקשה טובה. רגע. למה זה קפץ? זה מה שאני רוצה לדעת. לא. לא יודעת למה זה קפץ מעצמו. יש לו חיים של עצמו. טוב, אני בינתיים מתחיל. בוקר טוב למשכימי הקום שבינינו. אני לחצתי כבר את F5. בוקר טוב. אני די שמחה שההרצאה שלי היא הראשונה, לא בגלל שהיא הראשונה, אלא מאחר שמה שאני הולכת להגיד בעצם מאתגר אפילו את המילים הראשונות של תמר, מאתגר במידה מסוימת וקטנה את המילים הראשונות של תמר, וגם מה שאני ראיתי אחר כך בהרצאות הבאות. הנחת היסוד של כולנו, שהיא במידה עצומה נכונה, היא שבדור האחרון יש לראשונה בחברה היהודית נשים יהודיות למדניות. זהו תחום חדש, מהפכני, ואכן הוא כך. האתגור הקטן שלי הוא לנסות להראות שיש איזושהי, הייתי אומרת, טיפוס כבר לפני 150 שנה, ואותה הייתי רוצה להראות. עכשיו, כדי לתאר את המצב הכולל במאה ה-19, אני בוחרת לפתוח בקטע מתוך הרומן מרים של מיכה יוסף ברדיצ'בסקי, שיצא לאור בסביבות 1900. קטע קצר שמתאר איזה חינוך יהודי קיבלו בנים ואיזה חינוך יהודי קיבלו בנות. נער עברי כי יבוא אל החדר ולמד לקרוא והתחיל בהבנת המילים של הברכות ותורת כהנים, אחרי זה מביאים אותו לפתחי בראשית, מושכים את ליבו בסיפורי האבות ומשה, ומשמיעים לו ראשי משפטים והתורות, הוא ילווה את אביו לבית התפילה, ושליח הציבור מדבר בקול רם ובנעימות, וקורא ואומר כל השירות וההודיות, ומתאים באוזני הנער מזמורי תהילים, שאמרם דוד וכו'. והנער גדל וסופג אל נפשו בכל זמן סימני מועד חדש. הנה הוא לומד פירוש רש"י ודברי חכמים, החגים וכו'. וכך הוא ממשיך את התיאור הלאה והלאה, לדרך שבה הוא לומד תלמוד, ובימות החול פותחים לו פתחי התלמוד, כולל הלכות וויכוחים, אמירות ופתגמים וסיבוכי שיטות, כל הדברים האלה שאתמול דיברו כל כך הרבה, איזה סוג של למדנות, כן? נפתח לפני הנער היהודי. ועכשיו סיום פרק הפתיחה הזה. אבל לנערות ישראל, כל המון החיים הללו, בספר ובמעשה, כספר החתום להן. נתון לא יינתן להן, הד ירחי העבר, ואין להן קרקע רוחני להתגדל בו. מימי שבתות וימי המועדים יגיעו להן אך פרוסי הסעודה. פטורות הן מלימוד התורה, מרוב המצוות ומן התפילות, והמעט שנתון יינתן להם הוא אך כיין שפג טעמו. עכשיו, על רקע התמונה הזאת, שהיא בוודאי תמונה כוללת, שאומרת בלשון הרבה יותר יפה משלי,
מה היה מצב חינוך הנערות באופן הכולל ביותר, שאני יודעת שיש יוצאים מן הכלל. בכל אופן אני רוצה לבדוק האם על הרקע הזה יש נשים שנוכל לכנות אותן למדניות. כדי לבדוק את זה אני רוצה לעשות משהו שלצערי או לפליאתי לא נעשה למעשה אתמול בכלל, וזה לנסות להגדיר מה זה למדן. עכשיו זאת כמובן הגדרת עבודה. זאת אומרת, אפשר אחר כך לבוא להתווכח איתי, כן, אם זה בדיוק או לא, אבל אני מצאתי שלתוך העבודה שלי, ואני אגדיר כמובן מה זה למדנית, אני אעשה את זה בלשון נקבה. אישה יהודייה, שלימוד הטקסט הקנוני, הדתי, היהודי, והדיאלוג המתמיד איתו, מתוך יחס של קדושה, עומדים במרכז פעילותה האינטלקטואלית, והם הקובעים את עולמה הרוחני. אני חושבת שבמידה רבה אפשר לראות בזה הגדרה כוללת. עכשיו, כדי למצוא אם היו נשים למדניות לפני תקופתנו, אנחנו צריכים עוד משהו. לא רק למצוא אם יש נשים שמתאימות להגדרה הזאת, אלא האם יש לנו, וזה אני מוסיפה, אפשר להתווכח אם צריך, האם יש לנו בדיוק כמו כשאנחנו בודקים גברים למדניים, האם השאירו משהו בכתב? עדות ללמדנות הזאת, כן? כי זה מה שאנחנו בעצם, אתמול הייתה הרצאה על השפת אמת. הדרשות יצאו, קובצו בספר ויצאו, ולכן אנחנו יודעים מה היו הדרשות. ועל ידי כך כמובן אני אוציא מחוץ להגדרה אותן נשים שיש לנו סיפורים עליהן, אבל למעשה לא השאירו לנו שום דבר בכתב. אני אעבור קודם על כמה דוגמאות ידועות של נשים במאה ה-19, ואני אומרת מראש אני אפסול אותן מבחינת ההגדרה שלי, ואנסה לתת בסופו של דבר אישה אחת שאני חושבת שכן מתאימה להגדרה. שתי הנשים הראשונות שאני אציין ושמותיהן מאוד ידועים, הם אנשים ששמענו על למדנותן, אבל לא הותירו לנו שום כתב שלהם, שום אמירה שלהן בכתב. הראשונה היא הבתולה מלודמיר, חנה רחל ורברמאכר, 1815-1892. היום אנחנו כבר אפילו, מצאנו ככה טוענים את הקבר שלה, זאת לא היא כמובן, זה רק על יד הקבר, כן? שלא הצלחתי למצוא תמונה יותר טובה ולא הלכתי למצוא את הקבר, כי כאמור אני מחפשת טקסטים יותר מאשר קברים. אני לא אחזור על כל הסיפור, אני מציינת אותם. בעצם אני עושה את זה בשביל כל אותם אנשים שגידו, אבל מה עם הבתולה מלודמיר? אז אני אומרת, היא לא השאירה טקסטים בכתב. אז אני מוציאה אותה מכלל ההגדרה שלי. דוגמה שנייה, אף היא ידועה מאוד, ריינה בתיה אשתו של הנציב מוולוז'ין, שהיא מתוארת על ידי האחיינה ברוך הלוי אפשטיין בספרו מקור ברוך. שוב, הוא מתאר איך היא למדה, הוא מתאר את למדנותה, אבל היא לא השאירה לנו שום דבר בכתב. אז אנחנו יכולים להאמין, אבל בעצם אין לנו עדות בכתב. אני כאן רוצה לציין שיש אישה למדנית שהשאירה לנו עדות קצרה בכתב מהמאה ה-18. ואת כתב היד שלה דווקא עכשיו הוציא בליווי הערות פרופסור משה רוסמן, והיא שרה רבקה רחל לאה הורוביץ, כן, זה השם, שכתבה את תחינס אימהוס ותחינת אימהות, והוסיפה ביידיש תחינות, אבל היא הוסיפה הקדמה למדנית מאוד. אנחנו מדברים במאה ה-18, אם היא הייתה במאה ה-19 הייתי מכניסה אותה לה, אבל אני הגבלתי את עצמי למאה ה-19. היא גם ההקדמה שאנחנו מאוד מתרשמים ממנה, ואני חושבת שיש לה חשיבות עצומה, כי היא באמת מראה איזו אישה יוצאת מן הכלל, היא מאוד קצרה. זאת אומרת, אנחנו מדברים על משהו מאוד קצר, אבל ראוי מאוד להזכיר אותה. אני עוברת אבל לנשים אחרות במאה ה-19. מה עם הנשים שכתבו בעברית במאה ה-19? האם אני יכולה לקרוא להן למדניות, כן? כמה תמונות
של נשים שכתבו בעברית במאה ה-19, השאירו לנו מכתבים, הרבה מאוד, לפעמים גם דברי פרוזה, אולגה בלקין, נחמה פיינשטיין, מירה מרקל מוזסון, את כתביהן אני ביחד עם עמיתי וידידי שמואל פיינר קיבצנו בספר. אני טוענת, מה מביא אותי לטעון שיכול להיות שהן למדניות? קודם כל, הן משתמשות בצורה אינטנסיבית בטקסטים קנוניים. הם למדו טקסטים קנוניים. ואז יכול להיות שאני אקרא להם למדניות. התשובה שלי היא לא. למה אני לא חושבת שהן למדניות, כן? קודם כל, הן משתמשות בטקסטים קנוניים כמקור לשוני, קודם כל. זה מקור העברית. זאת אומרת, הן למדו תנ"ך, ולעיתים יותר מתנ"ך, לא רק תנ"ך כמו רוב המשכילים. יש כאלה, ויש לנו די הרבה עדויות על נשים שלמדו משנה, שלמדו גמרא, אבל הן עצמן אומרות, וזה גם בא לידי ביטוי ברור מאוד בכתיבה שלהן, שכל הלימוד הזה היה לצורך לימוד עברי, כן? אם אנחנו לוקחים לדוגמה טקסט שכתבה מרים מרקל מוזסון, ואנחנו מצד ימין הטקסט, מתוך סיפור שהיא כתבה, חוכמת האישה הסובלקית כחוכמת האישה התקועית, ותהי מהומה בבית, בשביל מה אני הבאתי את זה? כדי שאני אוכל להשתמש בזה. טוב, הוא לא רוצה לעבוד. הלכה לו הבטריה, חשבתי שזה מאוד חכם, אבל הלכה הבטריה. לא, בסדר. כן, ותהי מהומה בבית, כן, רק האישה הופעה לבדה, לא נעה ולא זע, כן, וכולי. אנחנו יכולים לראות כיצד היא לוקחת ביטויים, כן, נגיד כאן ממגילת אסתר, לא נע ולא זע, לא קם ולא זע. ועכשיו, ותצב בקומה זקופה וברוח כבית, ותצב אחותו מרחוק, כן, מרים, לדעה מה יעשות לו ולדעת מה יעשה בה. אנחנו רואים כאן דוגמה של בוודאי הכרת הטקסטים הקנוניים, אבל הכוונה היא איננה דווקא למדנית. הכוונה היא להשתמש בזה בתור מילון, בתור מקור לשוני. אם כן, זה עדיין לא יגדיר אותה, אישה כזאת, בתור למדנית, אף על פי שהיא יודעת, והיא בוודאי למדה, מקרא. דוגמה שנייה שאני רוצה להביא, זה ממאמר של אישה בשם טובה סגל, מ-1879, והיא הרי מתחילה את המאמר בציטוט מישעיהו. ואחר כך, אם אנחנו ממשיכים עם המאמר הזה, אנחנו רואים שהיא ממש מנסה לנתח מה קרה כאן אצל ישעיהו, כן? מימי מלחמת היהודים, עם נבוכדנצר מלך בבבל, נתן יעקב למשיסה וכולי וכולי, דברים הנאמרים למשובת בציון. אם כן, אולי יש לנו כאן איזה ידענית תנ"ך שמנתחת תנ"ך מין נחמה ליבוביץ', כן? במרכאות? התשובה היא לא. כי זה ברור לחלוטין, ואנחנו רואים את זה אחר כך, שכוונתה, הימים ההם כבר חלפו, הלכו, יחד עם הצרות המציקות ולא ישובו, אבל אויה, מי פילל? כי הזמן האכזרי יחליף כוח בימינו עתה, ויקום עוד פעם להתעלל בנו, וכולי, יכבד בכבוד בנות ישראל ויתפרברהו. זאת אומרת, אם אתם חושבים שהמצב הזה שהחזיקו 7 נשים באיש אחד היה רק בימי ישעיהו, לא. הוא גם בימינו. כלומר, כל ההתייחסות שלה לטקסט הקנוני, לטקסט התנ"כי, הוא מתוך רצון להגיד משהו על תקופתה. אם כן, מהסיבות האלה, אני אומרת שאלה היו נשים שידעו, אבל לא הייתי מגדירה אותן כלמדניות, ואולי הסיבה השלישית היא, וכאן אני לא מביאה הוכחה, היא העובדה שלמעשה אנחנו לא רואים בשום מקום בכתבים שהם השאירו לנו, הוכחה לכך שהיחס שלהם לטקסטים האלה יחס של קדושה, ושזה בעצם היה העיסוק היחידי בחייהם האינטלקטואליים, העיקרי בחייהם האינטלקטואליים. העיסוק היחידי היה משכילי, או לא היחידי, גם לא יחידי, כי רובן כתבו כשהם היו מאוד צעירות, אחר כך הפסיקו, אבל העיסוק היה משכילי. הם ניצלו את הטקסטים הקנוניים לצורך אמירות משכיליות. אבל כאן, על רקע זה, אני רוצה לעבור לאישה שאני כן רואה בלמדנית, למרות העובדה שלמשל, בספר כל על מה עברייה ששמואל ואני הוצאנו, אנחנו כללנו אותה בין הנשים המשכילות של המאה ה-19. אז לכאורה,
היא חלק מהקבוצה הזאת. ובכל אופן אני טוענת שיש הבדל מהותי ביניהן, ועליה אני רוצה ברגע זה לדבר, ואני מדברת עכשיו, על עוגה ורחל. שוב זה קפץ לי, למה זה קפץ? טוב, קפץ, אז ראיתם את התמונה לרגע. אני מדברת על עוגה ורחל, הספרה של עוגה ורחל של המשוררת העברייה מטריאסט, שחייתה בשנים 1790 עד 1871, ושיריה הוצאו ב-1890 אחרי מותה בספר עוגה ורחל, שיריה ומכתביה. היא לא כתבה הרבה שירים, היא כתבה 50 שירים שאנחנו יודעים עליהם, אולי יש עוד שאנחנו לא יודעים עליהם, ומכתבים. והטענה שלי שלמרות העובדה שלכאורה אני בעצם מדברת על תופעה דומה, זאת אומרת אישה יהודייה משכילה שכותבת שירים, הטענה שלי שכאן אנחנו יכולים לדבר על למדנית, כשבאמת בתוכה גם יש, ואני ממשיכה להתלבט, האם להגדיר אותה כלמדנית או משכילה, ואני יותר ויותר מגדירה אותה כלמדנית. אבל עכשיו אני רוצה להראות איזה תכונות של כתיבתה ושל אורח חייה מביאים אותי להגדרה של למדנית. דבר ראשון, יש לנו דוח על מה היא למדה בנעוריה. הדוח הזה לקוח מתוך מכתב של שדל, שמואל שדל היה בן דודה. והוא אומר במיוחד, היא למדה בבית, עד י"ב שנה למדה תורה עם רש"י, היא למדה תורה עם רבי דוד לוצטו, שזה הדוש, בסוף ימיו הייתה לומדת עמו, כמו חובת הלבבות, תנ"ך, כן, ואחר כך, אחרי כן למדה עם מלמדים, אני אקרא את זה בלי, אתם רואים את הקו, רש"י ומנורת המאור, משנת י"ד לשנת י"ו, היה לה מלמד אחר בתלמוד, ולמדה עם מסכת מגילה וספר ראשית חוכמה, ועם אדוני אבי למדה גם כן קצת גמרא, אחר כך גם חוכמת האריתמטיקה, שזה שוב משהו מעניין. קודם כל אנחנו יכולים לראות שיש לה בסיס לימודי רציני מאוד, כן, זה תכונה אחת. אבל אני חושבת שהרבה יותר חשוב לי, למדה, מה היא עושה עם זה? והטענה שלי היא שהלימודים האלה היו מאוד, המשך הלימודים היה מאוד מרכזי בחייה. יש לנו עליה מעט מאוד פרטים, זאת אומרת הרבה מאוד צריך להיות ניחושים מתוך מכתבים ומתוך דברים שנאמרו. ובכל אופן מתקבלת תמונה. למשל, המכתב הזה שהיא כותבת אותו לאב בית הדין, אני אשתדל, מה שנספיק, לאב בית הדין מווירצ'לי, יוסף הלוי, שבא לבקר אותה, למטה יש הערה קטנה, שאומר, טוב, זה קשה לכם בטח לראות. עכשיו, מה שקורה, הם נפגשו, הוא בא לבקר אותה. החתן שלו היה רב בטריאסט, והוא בא לבקר אותה. הם נפגשו, ואחרי שהם נפגשו, מטרידים אותה. דברים שהם דיברו עליהם, פסוקים. והנה למשל היא כותבת, מה שחשבתי, תסתכלו כאן, מה שחשבתי על 3 פסוקים שנמצאו בהן כל, והיא כאן מדברת על פסוקים שיש בהן כל אותיות האלף בית, כן, והיא טורחת. ואחר כך יש עוד משהו שמטריד אותה, כן, ואני לא אכנס לזה. ואחר כך היא נכנסת עוד פעם, למדנו דרדקי, כן, למה במסכת שבת נאמר כך וכך? זו דוגמה אחת. כלומר, אנחנו רואים מכתבים שלה, שבהם היא עוסקת פשוט בבעיות שמטרידות אותה כאישה לומדת. למה זה, למה איך, אני מציעה פירושים חדשים. דוגמה נוספת, זה מכתב שהיא כותבת לבן דודה שדל, כן? החלק הראשון זה מכתב תנחומים, בנו נפטר, כן? חייו של שדל היו קשים מאוד. אבל היא אומרת ככה, ואחר כך היא אומרת, תראה, הוא כתב את החוברת תורה נדרשת, שבה הוא יוצא נגד הקבלה, והיא אומרת, נשמע, הדברים האלה לא ישרו בעיניי. ואז היא ממשיכה להתווכח, היא הייתה קבליסטית, היא מאוד קיבלה את תורת הקבלה. אז היא מתווכחת איתו ואומרת, אני לא מקבלת דעתך בקשר לרציונליזם של יהדות, אני טוענת שלאמונה ולאמונה הקבלית יש מקום מאוד רציני, והיא אחר כך מתווכחת איתו לא במכתב אחד ולא במכתב שני. כלומר, קודם כל אנחנו רואים כאן תופעה ברורה של עניין בלימוד. עכשיו, אני רק רוצה להראות לפחות 2 דוגמאות, יש לי קצת, נכון? 2 דוגמאות משירים שלה, כן?
זה אחד השירים הראשונים שהיא פרסמה, 1847, ויש שאלה למה היא פרסמה רק בגיל 57 את שירה הראשון, לא ניכנס לזה. זו תגובה לכל דברי השבח שהגיעו לה, כי שמה נזכר לתהילה. אנחנו יכולים לראות, כן, שהיא אומרת, אני לא רוצה לשמוע את השבחים, אני אצא פרפרזה, שיר קשה, אני לא רוצה לשמוע את שבחכם, כי אני יודעת שבסופו של דבר, לפני צפון, דרום, קדמה וימה, דעת נשים קלה לזאת ורמה, אחר כמה שנים מנתה למה, יזכור מכלב מת כל איש, כל פלח, הן העד העיד תושב והלך, אין חוכמה לאישה כאם בפלח. עכשיו, זה מכתב אירוני וכועס מאוד. לדעתי, הכעס הוא על רקע העובדה שיש כאן אישה למדנית, מלאת ידע, היא יודעת שהיא תלמיד חכם לא פחות מכל האחרים, אבל אותה ישכחו. למה? כי אין חוכמה לאישה אלא בפלח. כן, אז אותה ישכחו. זאת אומרת, הכעס שמתבטא בשיריה, ויש הרבה כעס בשירים, כן, הוא על רקע העובדה שיש כאן אישה למדנית שאיננה מקבלת את המקום הראוי לה. ואם אנחנו נסתכל על עוד שיר, על מה אדוני רם מרבץ סמכות, וכאן אני הבאתי רק קטע מהשיר, אנחנו יכולים לראות, וזה רק הבאתי כדוגמה כדי להוכיח, יש לי אלפי דוגמאות. קודם כל, כיצד היא יודעת להשתמש, כן, אתם שמים לב, ונשא הימון רוחק ועבור כאור, היא לוקחת כאן קטע מתוך דניאל, כן, כשפירוש הקטע, כמובן, וישא אותם הרוח ויהיה כמוץ. שוב היא אומרת את זה על עצמה. אני הבאתי את זה כאן בכוונה, כדי להראות שלא רק שהיא למדנית, היא גם יודעת להשתמש בזה היטב בשירים שלה. ושימו לב, איך היא מעמידה את עצמי, בבית האחרון. נשא הימון רוחק ועבור כאור, אותי ישכחו, הרוח תעיף אותי כמוץ. ולך, שגוף שני רבים, אפילו כולל, האידרא רבא לבלי שיעור. למה האידרא רבא? האידרא רבא חבורת התלמידים. כלומר, היא רואה את עצמה כאישה לומדת יחידה מול חבורת התלמידים הגברית. אותי ישכחו, אתכם לא. זהו, אני מקווה ששכנעתי אתכם. שהיא הייתה לא רק למדנית, אלא היא כבר נשאה בתוכה הרבה מההתלבטויות ומהבעיות שאנחנו מכירות מהדור האחרון, ואני באמת חושבת שצריך לתת לה את מקומה הראוי לה. תודה רבה. תודה טובה. ההרצאה הבאה תהיה של פרופסור סילביה ברק פישמן, שהיא יושבת ראש של המחלקה ללימודי המזרח והיהדות בברנדייס יוניברסיטי, וגם co-director של ההדסה ברנדייס אינסטיטוט בארצות הברית. שם ההרצאה שלה, Making Her Mark, a sociological discussion of women and women's issues in contemporary למדנות. Thank you. I think that my paper actually follows very well on Tova's. I was convinced, Tova. What I am looking at is the characteristics and the impact of the increasing number of women who we could think of as למדניות, women who are involved in serious upper-level Torah study. And I'm going to talk about the way in which the emergence of this cadre of women is embedded in the overall increase of Jewish education for women, because this is part of the picture that we are looking at. And I'm going to show that we have different kinds of למדניות, ranging from careful pioneers who stay far away from the term feminist, and ranging all the way in the other direction to women who I would call activist למדניות, who are consciously using their למדנות to expand the roles of women and the religious experiences of women. The creation of this new cadre of למדניות was really
precedented by the creation of the concept that women should learn in general, which, as we heard, was not at all the assumption for most of Jewish history. The phrase, he's a real lamdan, was always he's a real lamdan, and it was high praise, but it was something that was not only not expected of girls or women, but it was, in many cases, avoided for girls and women. The most extreme form of that avoidance was articulated by the Kedushas Yom Tov, the grandfather of Yoel Teitelbaum, the Satmar Rebbe. The Kedushas Yom Tov urged his sons to learn Torah, saying, Rebbes you will be in any case. And this is actually interesting because to be a Rebbe and to be a Lamdan was not the same thing. So he said, Rebbes you will be in any case. I want you should know how to learn. He would also say, I pray for two things, that my sons should know the Torah and that my daughters should know nothing of the Torah. No, prayer does half the job and the second half has been fulfilled. Now, he says to his sons, it is your job to fulfill the first half. Girls and women, as Tova pointed out, were not necessarily illiterate. Indeed, some kind of vernacular literacy among Jewish women seems to have been fairly common in the world of Ashkenaz and in some Sephardi communities. Substantial numbers of women received a simple Jewish education from parents or tutors. In some locales, girls attended Jewish schools. And we know from much data that Ashkenazi women frequently spent Shabbat afternoons at home reading from Yiddish texts like the Tzena. But as intellectual tools, these were very, very limited. The increase in basic Jewish education for women really begins as a class after World War I, when Sarah Schneer establishes the Beis Yaakov movement, which revolutionized Jewish education for girls. After the destruction of European Jewry, we see that concept moving both to Israel and the United States. And in the United States, it takes the form of day schools where either boys and girls learn Limudei Kodesh together, at least up to a certain age, or whether they're separated, but there is an assumption that girls are also going to be learning Judaic subjects in some depth. Some schools did champion the policy of girls and boys studying Talmud together in their high school years, such as Flatbush Yeshiva in Brooklyn in its early years. And girls kept on learning Talmud, but they were separated at a certain point. And Ramaz in Manhattan. Perhaps most notable was and is the Maimonides School in Brookline, Massachusetts, where from its inception, girls were educated in the same way and together with their male classmates. Tamar Ross, in her masterful discussion, a Beit Midrash of her own, brings a written comment by the Rav, Rabbi Joseph Soloveitchik, in 1953. And this should lay to rest all of those speculations which many of us have heard that the Maimonides only educated girls in this way because of financial considerations or social pressure. No, this was an ideology. As to your question with regard to a curriculum in a coeducational school, I expressed my opinion to you long ago that it would be a very regrettable oversight on our part if we were to arrange separate Hebrew courses for the girls. Not only is the teaching of Torah Shebaal Peh to girls permissible, but nowadays it is an absolute imperative. This policy of discrimination between the sexes as to subject matter and method of instruction, which is still advocated by certain groups within the Orthodox community, has contributed greatly to the deterioration and downfall of traditional Judaism. Boys and girls alike should be introduced into the inner halls of Torah Shebaal Peh. Many people do not realize that the Lubavitcher Rebbe himself said the very, very similar thing. In an article in Hebrew entitled Sichot Ba'anglit, don't ask me why, Rabbi Schneerson asserts that all women are capable of learning the oral law.
and he says that women should study the complete range of Talmudic texts, even, quote, the fine dialectical points of law that most rabbis previously had posted as being inappropriate for women. The Rebbe wrote, "It is human nature for male and female alike to delight in this kind of study. Though through this there will develop in them, the women, the proper sensitivities and talents in the spirit of the Holy Torah." But as we all know historically, Rabbi Soloveitchik was the presiding presence over a school which implemented this policy, and this policy was not implemented within the Hasidic world. So, despite the sex segregation that was typical of the majority of Orthodox schools, by the middle of the 20th century, it was assumed that girls would get substantial Jewish education. But where the girls and boys were separated, the assumption also was that what the girls were learning was inferior. The subject matter was inferior. And sociologically, this goes along with the idea that every society establishes its concept of what's more worthwhile and less worthwhile. And in Orthodox societies where you had separate education for boys and girls, what the boys were learning was perceived to be something of greater significance than what the girls were learning. So even though girls were getting routinely high levels of Jewish education, the idea, the goal of Lamdanut for women did not become a cultural ideal until the late 1960s and early 1970s, as Jewish feminism emerged and defined itself against the generic global backdrop of second-wave feminism in general. And even though many people would like to keep the ideas of feminism separate from the emergence of Lamdanut, sociologically, this is all part of the same picture. One of the first settings for women's learning in 1973 was the Pardes Institute of Jewish Studies in Jerusalem, a coeducational program that taught men and women how to engage in the study of classic Jewish texts in an open environment. Pardes was by definition non-denominational, but Orthodox women, among others, took advantage of the opportunities it offered. In 1976, Rabbi Chaim Bravender founded the Bruria Beit Midrash, initially attended by a few university students, but then Bruria, or Bravenders as it was colloquially referred to at that time, began to attract more and more Orthodox gap year students between high school and college from the United States as well as from Israel. Now, at the same time that this was happening, in the realm of public Judaism, public display of Judaism, from the early to middle 1970s, the first women's tefillah groups, all female Orthodox worship and Torah reading services, were beginning in several American and Israeli communities. And at the same time, American Reconstructionist, Reform, and then conservative women advocated for access to rabbinic training in rabbinic and other leadership roles. I'm drawing these parallels to emphasize the fact that while the goals, backgrounds, and Jewish lifestyles of women from Orthodox, conservative, Reconstructionist, and Reform wings of Judaism differed significantly, sociologically all were influenced by the spirit of the times, which made two assertions. One, that Judaism and Judaic knowledge are important. So this was not an assimilationist agenda, all right? The struggling for women to have access to Lamdanut was not because they wanted to become more assimilated. It was because they wanted more access to traditional Judaism, because Judaism and Judaic knowledge are important. And the second goal here is that women too might participate and aspire to an equal share in all aspects of Judaic knowledge.
The overt goal of high-level female text study was the raison d'etre of a new institution, Drisha, which opened in New York in 1979 under the leadership of Dr. David Silver. And Drisha, like the other institutions that I've mentioned, grew and developed and thrived. And among other innovations, it created a credential for women, which hadn't existed up until then. How do you show? Tova talked about leaving behind a written record of Lamdanut. Another way in which we can testify to Lamdanut is to have a credential that somebody acquires. And Drisha created the Scholar Circle, which became one of the first benchmarks for women's attainments in Lamdanut. While Drisha was growing and thriving in New York, Bruria, meanwhile, back in Israel, was integrated into the Or Torah institutions and then became Midreshet Lindenbaum. And it, in this guise, attracted more and more women. In the late 1980s, we have the emergence of Matan and Nishmat, two new schools offering adult women, not gap year, opportunities for rigorous extended study of rabbinical texts in Israel. And it's interesting that the creators of both institutions were very, very careful that they not be associated with the F word, feminism, and that they, if you look at their mission statements online, they're very careful to talk about kind of purity of motive, that it's only for the purpose of learning itself and not because of any external influences, as though a human being could exist without external influences. There are other kinds of influences besides feminism that have entered into the world of Lamdanut, and one of them is the heritage of Wissenschaft des Judentums, looking at learning with using history and using scientific tools of analysis. Yesterday there were many, many wonderful talks about the distinction and the porousness of the distinction between the two kinds of learning. In Tamar Ross's insightful analysis, she calls learning from within the system in the classic Brisker method first level learning, and then she talks about using Wissenschaft as a second order and more derivative level of learning. I am going to suggest another nomenclature for thinking about these two levels of learning, because what I'm going to say is that when in our day and age that we use scientific and historical analysis as part of the very air that we breathe, that these are part of our intellectual toolkit that people approach the world with. And so when somebody sits down to study Talmudic literature and puts away those historical and scientific intellectual tools, that is very different than somebody in the 1600s or 1700s learning without those tools, because that wasn't part of the way they approached the world. So today, it's a conscious putting away. In the environment that we're talking about, we're not talking about very insular environments here. We're talking about more open environments. We could say modern orthodoxy and then on left. And so today, to learn without using historical analysis or other kinds of intellectual tools is an act of volition. It's saying, no, I'm not going to use that, rather than coming to it through what we might think of as real innocence. It's a sort of assumed innocence. And so I'm going to, in my paper, I call this method closed analysis, because we're closing off from these external tools versus open analysis. And using those tools, I would say that there are certain institutions of women's Lamdanut which
aspired to closed analysis, or at least the perception of closed analysis, whereas others were very overtly using open analysis. But many observers have noted that even those institutions that aspire to closed analysis, the institutions that teach women, tend to use more of the external methods because there is less of a history of not using them. And so there's more, even in closed or assumedly closed environments, there's much more openness, so that even when we have an institution like the Migdal Oz Beit Midrash, which uses many of the names of hierarchies within the institution that we have in men's high-level yeshivot, to quote Tamaras, the Beit Midrash, the Mashgiach Ruchani, the Rosh Matifta, the idea of Torah Lishma, there still is much more use of other kinds of materials. Michal Tulachinsky, who leads the Moshe Green Beit Midrash for women at the Beit Maharshav Yerushalayim, describes the different nature of a woman's Beit Midrash, which she says is no female clone of the yeshiva. One student considers the question of work on Shabbat through classical texts, but also through comparisons with Asherian art. Another student discusses the authority of the Kohen Gadol using legal tools and terminology. Yet another uses the philosophy of Jacques Derrida to analyze the significance of the act of giving a get. Our in-depth studies grapple with ideas and events outside of the Beit Midrash itself, and vice versa. Studying Tractate Shabbat impacts our personal experience of Shabbat. We apply Talmudic discussions of shlichut to a couple's shopping list. So you can see that this is a different approach. Now, another thing which was happening at the same time, these are all simultaneous kinds of developments, is that women were changing the way in which texts were looked at also. So it's not just introducing women to the world of Lamdanut, it's changing the world of Lamdanut. And part of the reason that this was happening, and part of the way it even could happen, is that women were entering into the academy. Now, obviously, in a university, the study of Talmud is quite different than it is in a yeshiva. But the reason that so many women began to study Talmud in the academy rather than in yeshivot was that there were more opportunities. But then in the academy, they were given intellectual tools and approaches which were quite different than those which happened in many yeshiva settings. So there was a body of knowledge being built up by women in university settings in both close textual analysis of Talmudic texts from a woman's perspective, but also an analysis of the role of women, the picture of women in texts which were not composed by women. And one of the ways in which this look at women's alterity, women's otherness in Talmudic texts is happening is that, as I mentioned at the beginning of my remarks, there are female lamdaniyot who are very consciously calling our attention to the role of women and the impact of that perception of women on the lives of real women. Sometimes this takes place within institutional settings, like Kolech in Israel, JOFA, the Jewish Orthodox Feminist Alliance in the United States, and the now defunct organization Ada, which had as its tagline, the courage to be modern and orthodox. Each of these has journals where women are studying and classes where women are studying. But sometimes activist Lamdanut comprises a whole style of learning. Chana Pinchasi
leads two feminist Beit Midrash programs for women, and she says her goal is to convey understanding that feminism isn't outside Judaism, but grows from within the Torah itself. She describes her strategy as first selecting texts in which one can see relevant issues, and second, awakening students to the Torah's inner feminism by using insider language, by using traditional meforshim and concepts, but helping people to broaden their understandings of what is going on in the text, including patterns of language and concepts of sexuality and gender. For many Orthodox women, this process is both painful and empowering, and often causes an inner storm, says Pinchasi. The internet also plays a very important role in spreading these ideas. So, closing the circle, there has been a profound suspicion of female aspirations for intellectual rigor. I always think as the example of these suspicions of something from fiction, Isaac Bashevis Singer's Yentl, the Yeshiva Boy, which looked at a female scholar as someone who would, of necessity, not be a normal woman. She would have to look different than other women and not aspire to the same things as other women. It's very interesting that this suspicion of female learning as a perversion has kind of faded away in most Orthodox circles, but that suspicion still remains in terms of women being involved in public Judaism. So you have a suspicion of women's Tefillah groups and partnership minyanim, which remains, even though female Lamdanut, that suspicion has largely faded away. And there's still a suspicion of women wanting to acquire leadership roles because that's seen as being related to the world of public Judaism. But what I would like to close with is an argument that female leadership roles is actually close to the world of Lamdanut, not just close to the world of public Judaism. And the reason for that is that if a woman is a Lamdanit, where is she going to go with this Lamdanut? If she's not part of the university world, then what does she do if she becomes a Lamdanit? What are the roles for her? And I think of an interview that I did with Devorah Zlotchauer, an Orthodox Talmud scholar, who served as Rosh Beit Midrash of Drisha's Scholars Circle, and was for over a decade an instructor of Talmud and Halacha there. She framed well the existential questions that women's Lamdanut poses. She said, as more women begin to scale the heights of Talmudic erudition, they provide new models to Jewish girls who confront daily the reality that the venerated rabbis of our tradition are all men. Now, when one of the first Orthodox women was ordained in New York, Rabbi Sarah Hurwitz, Devorah Zlotchauer commented to me, sadly, that if she were 10 years younger, she herself would go for smicha. She would become a rabbah or a maharat or whatever they're calling them now. It's interesting that you have this porousness, this movement back and forth between these lines, because of these multiple career paths that are restricted to those who have the title Rabbi or Rabbah in front of their names. We know that Lamdanut has changed the world of learning, and it remains to be seen whether, just as women's Lamdanut has been normalized, and just as a more open analysis of Talmudic sex has been normalized in some settings, it remains to be seen whether women's Lamdanut will push Orthodox societies toward a sociological tipping point in other areas, such as women's public religious leadership. Thank you.
תודה סילביה. ההרצאה הבאה תהיה של אסתר פישר, דוקטורנטית במחלקה ללימודי מגדר באוניברסיטת בר אילן, וגם מלמדת במדרשת עין הנציב ובמדרשה באורנים. ההרצאה שלה תהיה מי יודע, מה הם יודעים ומתי. מה בין אפיסטמולוגיה פמיניסטית לשיח הידע התלמודי. אמורים להיות דפים שעוברים או עברו. רק לפני שאני אתחיל, אז אני רוצה לומר שזה כבוד לי להשתתף במושב הזה לצד שתיים ממורותיי, שהרבה מידיעותיי על פמיניזם ומגדר זה מהן. פרופסור תמר רוס, שהרבה מהדברים שאני אומר היום הם בהשראת המחקרים שלה, ופרופסור טובה כהן, שעמדה עד לאחרונה בראש המחלקה למגדר בבר אילן, שמהווה לי בית אקדמי חם ותומך, ובהזדמנות להגיד תודה. וכמובן אני רואה פה את דוקטור שרלוט קצוף, שהמילה אפיסטמולוגיה פמיניסטית למדתי ממנה לראשונה לא מזמן, ומאז היא מלווה אותי עם מחשבותיי בנושא. על התמורות שהתחוללו ומתחוללות עדיין בלמדנות היהודית המסורתית, שמענו ועוד נשמע במהלך המושבים המגוונים והרבים של כנס זה. גם על הגורמים וההשפעות שהביאו לתמורות אלו רבו הדיונים. הזווית אותה אני מבקשת להוסיף ולהעיר בהרצאה זו, היא הזווית המגדרית לתמורות אלו. לשם כך אעזר בתחום דעת מעניין ההולך ומתפתח, והוא האפיסטמולוגיה הפמיניסטית, עליו ארחיב מיד. אבקש להדגיש שעיקר דבריי לא יהיה על תופעת כניסתן של נשים למרחב בית המדרש בעקבות המהפכה הפמיניסטית. איני סוציולוגית או היסטוריונית, אלא חוקרת תלמוד, הקוראת את התלמוד בין השאר בעין מגדרית. משום כך בדבריי אתמקד במאפייני השיח התלמודי, באופן שבו שיח זה אופיין בלמדנות המסורתית, ובשינויים שחלים בשנים האחרונות המתבטאים בקריאות חדשות אפשריות בספרות זו. ההיבט המגדרי יהיה בכך שאבקש להעיר את כל אלה בתובנות מתוך השיח האפיסטמי הפמיניסטי. כמובן שלנוכחותן של נשים בעולם הלימוד, ואני ביניהן, יש חלק בכל זה, ולכך אתייחס בקצרה בסוף דבריי. בדברים הבאים, הידועים למדי של אגריד סולובייצ'יק, שנמצאים בדף שלפניכם, מתמצת הרב את עקרונות השיטה הבריסקאית. והוא כותב כך: החשיבה ההלכית מתנועעת במסלול מיוחד משלה. קאנט בשעתו הכריז על עצמאותה של התבונה הטהורה של ההכרה המדעית מתמטית. רב חיים נלחם את מלחמת השחרור של תבונת ההלכה וטבע לה אוטונומיה שלמה. פסיכולוגיזציה או סוציולוגיזציה של ההלכה הן התנגשות בנפשה, כשם שניסיון כזה יחריב את החשיבה המתמטית. אם החשיבה ההלכית תלויה בגורמים נפשיים, הרי היא מפסידה את כל האובייקטיביות, ומתדרדרת לדרגה של סובייקטיביות שאין בה ממש. בהיות התלמוד אם כל החשיבה ההלכית, אף היא נתפסה ונלמדה כנציגה מובהקת של התבונה הטהורה. מאז שנאמרו דברים אלו, ואולי עוד לפניהם, זרמו מים רבים בעולם הלמדנות היהודי, הן הישיבתי והן המחקרי. ישנן תמורות בעולם המחקרי המתבטאות בסגסוג של חקר האגדה, של מחקרים הבוחנים את מערכות היחסים בין ההלכה והאגדה, וכן בלגיטימיות של שימוש בכלים ספרותיים בניתוח של סוגיות הלכתיות. בעולם בתי המדרש אנו עדים למגוון מתודות ודרכי פרשנות המתפתחים סביב לימוד התלמוד. כך שאם תשובת הרב סולובייצ'יק לשאלה במה מתאפיין השיח התלמודי הייתה פשוטה, ומתאפיין ברציונליות ובאובייקטיביות, הרי שכיום ישנו ערעור על חד משמעויותה של תשובה זו, ומתוך כך גם על נכונותה. מגמות חדשות ומתחדשות אלו הינן בעלות השלכות גם במענה על 3 השאלות המוצבות בכותרת הרצאתי. מי יודע, מה הם יודעים ומתי. שאלות אלו לקוחות מתוך מאמר של חוקרת הפילוסופיה והמדע לין נלסון. נלסון בוחנת את התהליך האפיסטמי שהיה מקובל בשיח המדעי ההגמוני, דרך 3 השאלות הללו. מי הם בעלי הידע, מהו הידע אותו הם יודעים, ומתי ידיעה נחשבת ידיעה. שאלותיה של נלסון מייצגות היטב את השאלות שנשאלות בחקר האפיסטמולוגיה הפמיניסטית. מחקרים אלו מבקשים לבחון מחדש את הנחות היסוד של האפיסטמולוגיה הקלאסית, אשר עסקה במושג הידיעה, בתנאים שבהם ניתן לקבוע שמישהו יודע, ובקריטריונים לידיעה.
לטענת הביקורת הפמיניסטית, התשובות לשאלות אלו נגועות לא אחת באנדרוצנטריות, ואי לכך ההגדרות של דרכי הידיעה מצומצמות וחלקיות. בהמשך למשוואה הידועה של ידע שווה כוח, טוענת האפיסטמולוגיה הפמיניסטית שלא פחות מכך ניתן לראות פעמים רבות שכוח שווה ידע. כלומר שבעלי הכוח ההגמוני בחברה קובעים מהו הידע, כיצד משיגים אותו, ועקב כך גם מי יכול להשיגו. נקודה מרכזית בביקורת זו היא העובדה הידועה שהאפיסטמולוגיה הקלאסית זיהתה כמרכזית בתהליך האפיסטמי את היכולת השכלית הרציונלית, וזיהתה מרכיבים אחרים כגון רגש, אינטואיציה, ניסיון חיים, כגורמים המפריעים לתהליך האפיסטמי. בהשלכה של דברים אלו על העולם הלמדנות היהודי, אבקש לטעון ששיח הלמדנות היהודי, אשר זיהה את שיח הידע התלמודי כשיח רציונליסטי בעיקרו, החמיץ בכך זיהוי של דרכי ידיעה נוספות רבות הקיימות בו. בעזרת תובנות האפיסטמולוגיה הפמיניסטית אבקש להאיר מחדש דרכי ידיעה אלו, ולהדגים כיצד התלמוד יכול להוות דוגמה לקאנון ספרותי קדום, שעל אף היותו תוצר של חברה פטריארכלית, קיימות בו דרכי ידע וידיעה שונות ומגוונות. להלן נדגים מספר טיעונים מתוך האפיסטמולוגיה הפמיניסטית ואת הרלוונטיות שלהם לשיח הידע התלמודי, שכמובן לא על כולם אוכל לעמוד בפירוט מפאת קוצר הזמן. ונתחיל בשאלה מי יודע. האפיסטמולוגיה הקלאסית מבחינה בין יכולת, כלומר לדעת איך, לבין ידיעה, שזה לדעת ש. וקובעת היררכיה ברורה בין השניים בה הידיעה, לעומת היכולת, עדיפה מבחינה אפיסטמית. דוגמה מעניינת לכך היא למשל, שכתוצאה מתפיסה זו במהלך המאות ה-19 וה-20, הורחקו המילדות מהזירה הרפואית, בטענה שהידע שלהם אינו מדעי, והוחלפו ברופאים. החוקרות אלקוף ודלמיה מבקרות תופעה זו ואת תוצאותיה החברתיות. לטענתן, הידע של המילדות מייצג ידע מתוך ניסיון, כלומר לדעת איך, ולא מתוך עיון, לדעת ש. ושראוי לראות בניסיון חיים גם כן דרך לגיטימית להשגת ידע. הכרה בניסיון חיים כדרך ידיעה הינו גם הכרה בתרומתן האפשרית של קבוצות שוליים לשיח הידע. קבוצות אשר אינם חלק מההגמוניה ולמרות זאת, ואולי דווקא בשל כך, תורמות את חלקן לשיח הידע. מהי המקבילה בשיח הידע התלמודי לטענה זו? כידוע, דוגמאות רבות של ידע של שוליים פזורות ברחבי התלמוד. נשים, עבדים, גויים ותינוקות מספקים מדי פעם תובנות וידיעות אשר נלקחות בחשבון על ידי החכמים בתהליך בירור ההלכה. ברצוני להתמקד באחת הסוגיות המפורסמות של ז'אנר זה. סוגיות אמרה לי אם, בהן האמורה הבבלי אביי מצטט את אמו כמקור סמכות לתחומים ההלכתיים הנדונים. לא תמיד תופעה תלמודית זו זכתה למלוא ההדגשה הראויה. חוקרת התלמוד שרלוטה פון רוברט מצביעה על כך שעל אף הצגת הידע הרפואי של אמו של אביי כבעל ערך בתהליך הידע התלמודי, במסורת הלמדנית המאוחרת של התלמוד היא עברה תהליך של הוצאה לשוליים. כך למשל חוקר הרפואה והתלמוד יוליוס פרויס בספרו המונומנטלי Biblical and Talmudic Medicine מתייחס למימרות של אמו של אביי כייצוג של רפואה עממית, ואני מצטטת, זה מופיע בדף שלפניכם. However, the majority of medical statements in the Talmud belong to folk medicine. The most prominent representative thereof is Abaye with his innumerable prescriptions that he had heard from his nursemaid or mother. כך פרויס. ועל כך מעירה פון רוברט. For Preuss, this folk tradition is but a step in the cultural evolution as he constructs it, from faith via superstition to knowledge. It is interesting, though typical for his generation of scholars, to see how differently he treats similarly superstitious therapies when they are suggested by a rabbi with halachic authority, rather than Abaye's mother. His distinction between folk tradition and high culture is a product of 19th century positivist science. זוהי דוגמה קטנה כיצד מגוון של בעלי ידע בשיח התלמודי תושטש בעקבות קביעה מהו ידע ראוי ושאינו ראוי, שבעקבותיו חל גם צמצום של ההגדרה של מי הם בעלי הידע. אך אבקש לעבור בהרחבה לדוגמה נוספת, שתעסוק בשאלה איך יודעים. במאמר על מקומן של רגשות באפיסטמולוגיה הפמיניסטית, אליסון ג'אגר מתארת כיצד ערכים ורגשות נתפסו על ידי האפיסטמולוגיה הקלאסית כתחומים המהווים גורם הפרעה בתהליך הידע. ואני מצטטת, מופיע לפניכם.
Positivism views values and emotions as alien invaders that must be repelled by a stricter application of the scientific method. לטענתה של ג'אגר יש מקום להערכה מחודשת של עמדה זו. Emotions are neither more basic than observation, reason, or action in building theory, nor secondary to them. Each of these human faculties reflects an aspect of human knowing inseparable from the other aspects. אני אסתפק בזה. לאור דברים אלו, אבקש לעיין בשתי סוגיות תלמודיות, המייצגות בעיניי דרכי ידיעה שאינן עונות על הקטגוריה הרציונלית-לוגית הרווחת כל כך בתלמוד. אני רוצה להעיר שהדוגמאות שאני אביא אינן מתוך סוגיות אשר מוגדרות כסוגיות אגדתא, ולכן ממילא כבר ברור שכללי המשחק בהם יהיו אחרים. אני מחפשת מקומות אשר בהם השיח ההלכתי הרגיל של התלמוד חורג לסוג של טיעונים אשר אינם בקטגוריית הטיעונים הלוגיים. והדוגמה הראשונה שאני אביא מופיעה לפניכם היא מסוגיה ידועה למדי מבבלי מסכת קידושין. על הקביעה של המשנה שם בקידושין שמצוות עשה שהזמן גרמה נשים פטורות, שואלת הגמרא, מנהלן? גמר מתפילין. מה תפילין נשים פטורות? אף כל מצוות עשה שהזמן גרמה נשים פטורות. ותפילין גמר לה מתלמוד תורה. מה תלמוד תורה נשים פטורות? אף תפילין נשים פטורות. ונקיש תפילין למזוזה. תפילין לתלמוד תורה יתקיש בין בפרשה ראשונה בין בפרשה שנייה. תפילין למזוזה בפרשה שנייה לא יתקיש. ונקיש מזוזה לתלמוד תורה, לא סל כדעתך, דכתיב למען ירבו ימיכם. גברי באי חיי, נשי לא באי חיי. אזכור בקצרה את מהלך הסוגיה. סוגיה זו מבקשת לברר את מקור ההלכה במשנה הפותרת נשים ממה שקרוי מצוות עשה שהזמן גרמן. הסוגיה סוברת שכלל זה נלמד מבניין אב ממצוות תפילין. כשם שהיא מצוות עשה שהזמן גרמה וידוע לגביה שנשים פטורות ממנה, כך ניתן יהיה להסיק לגבי כל שאר מצוות עשה שהזמן גרמן. את הפטור של נשים מתפילין הסוגיה לומדת מסמיכותה בפסוקים למצוות תלמוד תורה בדברים פרק ו' פסוקים ז'-ח' המופיע לפניכם בדף. על מצוות תלמוד תורה ידוע ממקום אחר שלא ניכנס אליה עכשיו שנשים פטורות. הסוגיה ממשיכה בשתי קושיות על המהלך הזה. 1. מדוע לא נקיש תפילין למזוזה בה נשים חייבות כי איננה מצוות עשה שהזמן גרמה? הרי היא סמוכה גם אליה באותם פסוקים ממש, ראו פסוק ט', וכך נלמד שנשים חייבות בתפילין. הקושייה השנייה שהגמרא מעלה, מדוע לא נקיש מזוזה לתלמוד תורה, שכן גם ביניהם יש סמיכות פסוקים, וכך נלמד שנשים פטורות ממצוות מזוזה. ברצוני לעמוד על אופי התירוצים הניתנים לכל אחת מהקושיות. הקושייה הראשונה מתורצת בכך שבפרשייה אחרת בתורה, בדברים פרק י"א, מופיע לפניכם בדף, ההיקש בין תפילין לתלמוד תורה מופיע שוב. ולכן הרוב קובע, כלומר שני היקשים לעומת אחד. אבל לעומת הטיעון הזה נבחן את הדחייה של הקושייה השנייה, לגבי היקש מזוזה לתלמוד תורה. הצעה זו נדחית בטענה שאם נשים יהיו פטורות ממזוזה, הן לא יזכו באריכות ימים המובטחת על מצווה זו. שימו לב כיצד בתוך כללי המשחק של השקלא וטריא התלמודיים יש שינוי. ספירת ההיקשים בה הסוגיה עסקה לפני כן מושמת בצד, וישנה טענה מסוג אחר. לא יעלה על הדעת, אומרת הסוגיה, לפטור נשים ממצווה שהשכר עליה היא אריכות ימים. אבקש תשומת לב לשני נתונים מעניינים. אין המשך דיון אחרי הטענה הזו, כלומר אין ויכוח עליה. כמו כן יודגש שגם כאן היה בעצם אפשר לטעון שהיקש מזוזה ללימוד תורה מופיע רק בפרשה אחת ולכן אינה תופסת, אך זו אינה הטענה הנשמעת. בקפיצה של כמה מאות שנים קדימה לפרשנות התלמוד, נעיין בקצרה כיצד מהלך תלמודי מיוחד זה תואר בפירוש בעלי התוספות, וכיצד ניתן לאתר, לדעתי, רצון וצורך של התוספות לשים לסוג כזה של טיעונים גבולות. כפי שמיד נראה, התוספות שואלים, למה טענת גברי באי חיי, כלומר נשים גם צריכות חיים, נכנסת לשימוש רק כאן? למה זו אינה טענה, הם שואלים, גם לגבי לימוד תורה, שגם עליה ישנה הבטחה של אריכות ימים? כלומר, התוספות מבקשים לברר את גבולות הטענה הרגשית ערכית. כאן אני אזכיר שאחד מהמורים שלי לתלמוד לימד אותי שלפעמים השאלות הן יותר חשובות מהתשובות, וכדאי רגע להשתהות עליהן. אני חושבת שזו דוגמה אחת כזאת. השאלה הזאת של התוספות ראויה לשהייה שאין לי זמן לעשות אותה, אבל אני רוצה לציין את זה. אחרי הבאת ראייה שגם על תלמוד תורה ישנה הבטחה לאריכות ימים, ממשיכים בעלי התוספות ומסבירים מדוע בכל זאת סברה זו אינה גורמת לחיוב נשים בתלמוד תורה.
אני אקרא רק חלק מדברי התוספות. אין סברה לומר דנחייבו נשים בתלמוד תורה, משום סברה דגברי באי חי וכולי, כיוון דאשכחן מיעוט הגביו, כדאמר לאל והודעתם לבניך ולא לבנותיך. אבל מזוזה דליקה מיעוט הכלל, אלא משום דרוצה להקיש מזוזה לתלמוד תורה רוצה לפתור נשים, יש סברה לומר דעתי סברה דגברי באי חי, ומפקא מהקשה ומחי ונשים במזוזה. כלומר, סמכותה של הטענה הרגשית, אומרים בעלי התוספות, נדחית מפני לימוד מפורש בפסוק. כתוב במפורש שנשים, מפורש, הודעתם לבניך זה לא את בנותיך. יחד עם זאת מודים בעלי התוספות, שעל היקש היא גוברת. כלומר, אם נציג את זה קצת משוואה מתמטית, על פי התוספות המשוואה היא שמיעוטה, כלומר לימוד מפסוק, גוברת על הסברה, הטענה הערכית רגשית, אך היא גוברת על ההיקש. בדוגמה זו רואים כיצד טיעון לא רציונלי מובא כחלק לגיטימי בשיח התלמודי. כמו כן ראינו כיצד הפרשנות המאוחרת יותר, כאן הימי ביניימית, מכירה בסכנותיו של טיעון מסוג זה, ועקב כך שמה לו גבולות. ונעבור לדוגמה נוספת. בבבלי ברכות כף עמוד ב' בעיסוק במשנה שגם היא עוסקת בפטור של נשים ממצוות, אחד הדברים שהמשנה קובעת זה שנשים חייבות בתפילה. בסוגיה על המשנה, לא נקרא את כולה, רק את החלק הרלוונטי, הגמרא תוהה על החיוב של נשים בתפילה, שהרי תפילה גם היא מצוות עשה שהזמן גרמה. והסוגיה אומרת כך, וחייבים בתפילה דרחמי נינו. מהו דתימה, הועיל וכתיב בערב הבוקר וצהריים כמצוות עשה שהזמן גרמה דמי, כמשמע לן. הנמקת הסוגיה לחיוב נשים בתפילה, על אף שזה נוגד את הכלל שנשים פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמה, היא שהתפילה היא רחמים. ולא ניתן לפטור נשים ממצווה שמהותה בקשת רחמים. טיעון זה דומה באופיו וגם בתוכנו לטיעון של גברי באי חי שראינו בסוגיית קידושין. אני מביאה דווקא דוגמה זו מכיוון שהיא שימשה כדוגמה מרכזית במאמר של הרב שגר זיכרונו לברכה, שראה אור לפני כמה שנים תחת הכותרת רואים את הקולות למדנות ישיבתית וקול נשי בלימוד תורה. על אף הביקורת שיש לי על חלק מהטיעונים במאמר, אליהם אחזור עוד מעט, טענה אחת מרכזית של הרב שגר תואמת לטענתי בהרצאה זו, ואף היוותה עבורי השראה לעיסוק בנושא זה. הוא מדגים כיצד הלימוד הבריסקאי, תוך ניסיונות להכניס את טיעון הגמרא רחמי נינו לקטגוריה הלכתית אובייקטיבית, מעקר את הטיעון מעוצמתו המקורית ומכוונת המחבר התלמודי. וכותב הרב שגר, מופיע לפניכם בדף. למדן האמון על חשיבה אנליטית ירגיש חוסר נחת ורפיפות בנימוקי הגמרא. משל למה הדבר דומה? לפלוני שיטול טלית חברו ויאמר שלי הוא. לכשנשאלהו על כך יענה, הרי זקוק אני לטלית כזו? מיד נענה ונאמר לו, ומה בכך? וכי משום שזקוק אינך לטלית, הרי היא שלך? באותו אופן יטמע הלמדן ביחס לתפילה, וכי משום שצריכה היא רחמים, יכולה ורשאית האישה להתפלל? הגמרא, אומר הרב שגר, אינה מבחינה בין העולמות. בין זה של החיים, האישה זקוקה לרחמים, לזה ההלכתי משפטי חיובי התפילה. הרטוריקה של הגמרא שייכת לעולם החיים שבו ההבחנות אינן אנליטיות, ועל פי רוב הטיעון והדיבור עצמו חד הם. המישור ההלכתי מעורב עם המוסרי ועם הרטוריקה עצמה. האמירה יש לי טענה, הרי גם אני זקוק לרחמים, היא טענה מוסרית וקיומית. ממילא ברור שאני זכאי וגם חייב להתפלל. הטענה עצמה הופכת לסיבה. הרב שגר הצביע בהמשך דבריו על הפוטנציאל הגדול שישנו בלימוד נשי בכך שהן יכולות להחזיר עטרה ליושנה ולהחיות מחדש את השיח הרגשי ערכי של התלמוד הבבלי. נימוקיו מעולים בטיעונים בעלי ניחוח של מהותנות לצד טענות חברתיות. לטענתו נשים משוחררות ממסורת הלמדנות הקלאסית מכיוון שהם לא היו חלק ממנה ולכן יכולות לזהות בסוגיות מעין אלו את מהותם המקורית. אני מבקשת להצביע על ההבדל הגדול בין שתי טענות אלו. טענה מהותנית תאמר שנשים יתחברו לטיעונים הרגשיים של התלמוד בגלל נטייתן הרגשנית והסתייגותן מהשכלי הרציונלי. הטיעון השני לעומת זאת שם דגש על מקומן החברתי של נשים. בשל היותן במשך כל כך הרבה שנים שוליים מבחינה חברתית, הן מפתחות עמדת תצפית והסתכלות רעננה ושונה מזו שהייתה מקובלת בחשיבה ההגמונית. באפיסטמולוגיה הפמיניסטית לעמדת השוליים יש לעתים קרובות יתרון אפיסטמי, והוא מכונה ה-standpoint theory.
בעלי הסטנד פוינט יכולים להאיר תובנות והסתכלויות חדשות אשר בעלי ההגמוניה מתקשים לראות בשל נקודת התצפית לה הם התרגלו. חשוב לי להדגיש נקודה זו, שכן אנו עדים לאחרונה לשיח ער בנוגע לאופי של מה שמכונה הלימוד הנשי. כשלעצמי אני מעדיפה להתרחק מהמהותנות האופפת פעמים רבות שיח זה, ובמקום זה להתמקד בשאלת המיקום החברתי, שפעמים רבות מהווה הוא המקור לנקודות המבט השונות של נשים, ולא בהכרח המבנים הנפשיים והפסיכולוגיים. לסיכום, בדבריי היום ביקשתי להעיר את הנקודות הבאות. 1. הספרות התלמודית, על אף שהיא עונה להגדרה של ספרות פטריארכלית, כלומר נכתבה על ידי גברים, עבור גברים ועוסקת בעיקר בגברים, שוברת את הסטריאוטיפ של ספרות פטריארכלית בכך שיש בה מגוון של דרכי ידיעה, ובכך היא תואמת את קריאת התגר הפמיניסטית על האפיסטמולוגיה הקלאסית. אפיון זה מהווה עוד דוגמה מיני רבות לאופיו הרב-מימדי והפוליפוני של התלמוד. 2. למרות זאת, זרמים מרכזיים בעולם למדנות היהודי הדגישו את היות שיח התלמוד שיח רציונליסטי. התיאוריה של האפיסטמולוגיה הפמיניסטית רואה במהלך כזה הגדרת ידע שמקורה בכוח, דהיינו מגמה בה קבוצה הגמונית מחליטה על ידי הגדרת דרכי הידיעה מי הם קהל הלומדים ועקב כך מי הם בעלי הידע. 3. כניסת נשים למרחב הלימודי, יודגש שלצד קבוצות שוליים אחרות, היא אחד הגורמים שאפשרו ומאפשרים איתור וראייה מחודשת של דרכי ידיעה אלטרנטיביות אלו. זאת לא בשל היותן פחות רציונליות, אלא בשל עמדת השוליים בה הן היו נתונות שאפשרה להם סטנד פוינט אחר ושונה מהמקובל. 4. בהמשך לעמדת האפיסטמולוגיה הפמיניסטית, כל זה מועיל לא רק לקידומן של נשים בעולם הידע בכלל ובעולם הידע התלמודי בפרט, אלא גם ובעיקר מועיל לקידום והשארת דרכי הכרתנו, נשים וגברים כאחד, את דרכי הידיעה התלמודיות. אסיים בדברים של ההיסטוריונית ג'ון סקוט. מתוך מאמר חשוב שהתפרסם בארצות הברית בשנות ה-80, את השימוש במינוח מגדר הלך ונהיה נפוץ. סקוט מציעה לראות במושג זה, מגדר, קטגוריה שימושית לניתוח היסטורי, כך זה כותרת מאמרה. אחרי שהיא מונה מספר שאלות חדשות שמבט מגדרי על ההיסטוריה עשויה להציף, היא כותבת, זה מופיע לפניכם. חקירה של הנושאים האלה תיצור היסטוריה שתעניק פרספקטיבות חדשות על שאלות ישנות, תגביר את השאלות הישנות במונחים חדשים, תהפוך את הנשים למשתתפות נראות ואקטיביות, ותיצור ריחוק אנליטי בין השפה הקבועה לכאורה של העבר לבין הטרמינולוגיה שלנו בהווה. ביקשתי בדבריי היום להראות כיצד תובנות וניתוחים הקיימים בשדה האפיסטמולוגיה הפמיניסטית יכולים להעניק פרספקטיבה חדשה על שאלות ישנות, ולהגדיר את אותן השאלות במונחים חדשים. בכך לא רק ביקשתי להפוך את הנשים למשתתפות נראות ואקטיביות, אלא לא פחות מכך ביקשתי להפוך טיעונים תלמודיים שאינם עונים על קטגוריות הרציונליות לנראים ואקטיביים יותר, בשיח הלמדנות היהודי המתחדש. ובכך להדגים שעיסוק במגדר אינו רווחי וכדאי רק לנשים, אלא לנשים וגברים כאחד. תודה רבה. טוב, אני חושבת ששמענו דיון מאוד מעוגל, גם היסטורי, גם סוציולוגי, גם פילוסופי, ועכשיו תור לקהל. בבקשה. אווה, את. כן. אבלין. אני מציעה שאם השאלה מופנית למישהו מסוימת, אז להגיד זאת. כן, אז שמי פרופסור אבלין גוטמן-טאוב, ואני גם רב. יש לי הסמכה פרטית אורתודוקסית על ידי הרב פישמן, ויש גם מאמר ידוע בקולך ב-2001, to be a Jewish woman. עכשיו יש לי 3 הערות והן גם שאלות. הראשון, אני שמה לב שהשיח היום הוא באמת שיח אחר. אם אנחנו מדברים על למדנות, אז אנחנו לא חלק מהדיסקורס הזה של רוטשחובר וכל אלו. זאת אומרת, הדיסקורס שאנחנו ראינו היום הוא דיסקורס לגמרי חדש. עכשיו השאלה שלי, ובאופן מיוחד בגלל שסילביה את דיברת רק על האורתודוקסיה, אני רוצה, וזה באמת, אני חושבת שזה האתגר הגדול, זאת אומרת, to reform orthodoxy. עכשיו, השאלה שלי היא, האם אתם באמת חושבות, כל אחת מבחינתה, שיהיה יום אחד,
אוטוריטה אישה שהיא תפסוק גם בשביל גברים. זה השאלה הגדולה, כי למדנות היא גם חלק מרבנות. זו שאלה ראשונה. ואיך זה יכול להיות שאנחנו, יש לנו כבר את כל הטיעונים, ויש לנו כבר שיח, והוא גם לוגי, זאת אומרת אפיסטמולוגי, פמיניסטי, אבל גם ניסיוני וכו' וכו'. עכשיו, שאלה שנייה, זה באמת, וזה נוגע לחשיבה המערבית. אני חושבת שצריך להשתמש בחשיבה המערבית, אבל בחשיבה המערבית יש אמביוולנציה לגבי הרלוונטיות של ה-traditional text, מה שאנחנו קוראים traditional text. ולכן יש באמת הפרדה אצל כל הגברים, באופן אחד בארץ ובאורתודוקסיה בכלל, בין הזהות הדתית והזהות האזרחית. וזה אני רואה בעיה רצינית. אצל נשים זה פחות ככה. זאת אומרת, ההפרדה הזו, הדבר השלישי והאחרון, זה הדבר הזה. אני חושבת שצריך לשים ביחד חוכמה ומוסר. לדעת חוכמה ומוסר, להבין אמרי בינה. זאת אומרת, ברגע שאנחנו שמים ביחד חוכמה, רציונליות וגם מוסר, יש לנו גם יהדות, גם למדנות, גם רבנות, וגם אנחנו כולנו תוצרת של חשיבה מערבית וחשיבה מודרנית, לא רק מערבית. תודה. כיוון שזמננו קצר, נאסוף עוד איזה 3 שאלות ואחר כך ניתן תשובה מקובצת. בבקשה, משה. משה סקולוב. רציתי לדעת מדוקטור פישמן, למה לא הזכרת את התוכנית העניפה והמגוונת של ישיבה אוניברסיטי ללמדנות של נשים. התוכניות בסטרן קולג' שקיימות כבר מעל 50 שנה, במיוחד התוכנית החדשה ללימוד תלמוד לנשים, שגם לאחרונה קיבלה מעין now degree granting program, אם אנחנו מחפשים גם סימנים חיצוניים של למדנות. טוב, תודה. אבקש מאוד מאוד בקצרה. חנה? אני רוצה להעיר לטובה על הדברים, ואני מעירה בגלל דברים שהם קשורים להווה ולא רק לעבר ההיסטורי. כשאנחנו מחליטים מי למדנית ומי לא למדנית ומשתמשים בקטגוריות, בוא נאמר, בינאריות, למשל ההבחנה בין שימוש לשוני לשימוש שהוא פרשנות, בין מי שמתעסק רק בדברים האלה, רק בתורה, לבין מי שעושה גם דברים אחרים, כמו הרמב"ם למשל, או בין ייחוס קדושה לטקסטים לבין שימוש בהם כהשראה. אני מבקשת להציע שנהפוך את כל הכתבים האלה לרצף, מפני שכולנו משתמשים בלשון גם כפרשנות וגם באיזה שימוש לשוני כאילו נקי כל העת, והקוטביות הזאת עושה לא טוב גם בהווה, משום שאם אנחנו גם כנשים וגברים בתוך המרחב הגדול בין כל המוסדות נצליח לראות את המורכבות ואת המקומות השונים שלנו על פני הרצף, נוכל לראות גם להכיל יותר ויותר, לא רק נשים, אבל אפרופו אסתר בשוליים, גם עוד אנשים שיהיו למדנים. טוב, עוד שאלה אחת למי שממש בוער לו. בבקשה. סליחה, רציתי לומר, שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך, בפירוש, תורת אמך. רציתי במקרה זה רק להוסיף דבר אחד שדוקטור סילביה פישמן לא כללה אותו. הראשונים כאן בארץ שהתחילו ללמד גמרא והיד החזקה ורמב"ם היה דוב רפל בסמינר למורות ולמורים משותף לבנים ולבנות בקיבוץ יבנה, וצוריאל אדמונית שאפילו עודד מניין של נשים בשמחת תורה לעלות לתורה, וכמעט רגמו אותו בקיבוץ הדתי. טוב, תודה רבה.
עכשיו ניתן הזדמנות לפאנל להשיב. אולי תתחילי את או אסתי, יש לך משהו להגיד? לא הופנה אליי. סילביה? בסדר. So the issue of Stern College, or one might also say Brandeis University, that, to my way of thinking, that belongs in the academy category. But that's a very interesting question. When Talmud is taught in a place like Stern College, is it taught as a subject to be approached scientifically, or is it taught from within? Is it open or closed, using my two categories? And I'm very happy that you raised that question, because I think that probably Stern and Yeshiva fall into a unique category, which may share from both of those. But I had thought of that in terms of the academy, so it wasn't that they were excluded, but they were subsumed into that larger category. אני רוצה להוסיף שכשאני התחלתי ללמד בברוריה בתחילה, אז בנות שהגיעו מארצות הברית, נשים נקרא להם היום, וידעו שהן חוזרות לסטרן קולג', חששו מאוד, ובצדק, משום שכשחזרו התגובה לא הייתה מי יודע מה סימפטית ואמפתית, ואני חושבת שהמגמה היותר תורנית בגישה ללימודי יהדות גבוהים התחילה במאוחר בהשפעת מה שקרה כאן בארץ. אז הם היו במובן זה נוח שלפרס. טוב, טובה. טוב, היו שתי שאלות שלא כוונו במיוחד אליי, ואחת שכוונה במיוחד אליי. אז נתחיל מהשתיים הראשונות, שבהן אולי יותר קל. קודם כל, האם אנחנו חושבות שההתפתחות בלימוד תורה תביא לרבנות של נשים? אני חושבת שפמיניסטיות חייבות להיות אופטימיות. אחרת אין להם מה לעשות. ילכו הביתה, ולפעמים צריכות ללכת הביתה. אני למדתי הרבה מאוד משיחה שהייתה לי עם הרבנית מלכה בינה, ואני תמיד מצטטת מה שהיא אמרה לי. היא אמרה לי, על דבורה כתוב, ויעלו אליה בני ישראל למשפט. בסופו של דבר התנועה מלמטה חייבת לדחוף את מה שיקרה. ובצורה אחרת גם הרב ליכטנשטיין אמר, זה עניין של grassroots movement, זה מסוג הדברים שצריך לתת לגראסרוטס או לתנועה מלמטה לדחוף. אז אם את אופטימיסטית, את אומרת התנועה בסופו של דבר תדחוף, אולי כמו שאת אמרת, סילביה, מתחילות להיות נשים ידעניות ברמה כזאת, אז הן יכולות להיות רמיות, אני יודעת מה, מגדל עוז, יפה מאוד, אבל בסופו של דבר זו תנועה שתדחוף ותהיה חייבת לדחוף, למשהו באמת בספירה הציבורית הכוללת, כולל גברים, וצריך הרבה סבלנות, כי כל התנועה הזאת, צריך לזכור את הפרופורציות, כל התנועה שדיברתן עליה, היא ממש לא תנועה טוטלית בתוך הציבוריות האורתודוקסית. כששומעים שתי הרצאות כאלה, חושבים, וואו, הציבוריות, האורתודוקסיה המודרנית, אני לא מדברת על חרדים, משתנה לאט לאט ומעט מעט, כן, תלוי על איזה צד מסתכלים. שאלה שנייה, אני חושבת שמאוד חשוב היה להזכיר את ההתחלה בקיבוצים. זה נכון מאוד. בתי הספר התיכונים הראשונים שבנות ובנים למדו יחד גמרא, וגם ביסודי ובתיכון, זאת אומרת, כמעט עד הרמה של התיכון, היו בקיבוצים. אם אני לא טועה, אסתי, את יכולה לתקן אותי, אבל זה לא נכון שפתחו במדרשת עין הנציב למעשה, היו הבנות הראשונות. זה ויכוח היסטורי בלינדנבאום למדרשת הקיבוץ. אוקיי, אבל זה קרה, הייתה תנועה מתוך הקיבוץ, אולי במקביל להשפעה האמריקאית, היו כאן שתי תנועות שחלו ביחד, אני חושבת שאת היית מעורבת בהן, אני לא טועה. בסדר, אז זה דבר שני. אז זה נכון, ואני חושבת שצריך לעשות צדק היסטורי ותמיד להזכיר את התפיסה הקיבוצית הזאת שהיא באמת באה מתוך החיים פה בארץ, לא מהשפעות מפמיניזם, משוויון מסוג אחר, כן? וזה מאוד חשוב, אני מסכימה איתך לחלוטין. עכשיו בקשר להערה של
חנה. Equality was a value of socialists also. נכון. So that could be another נכון, influence. בוודאי שזה בא משם. חנה, את צודקת. אני לפעמים מצטערת, אבל בהרצאה של 20 רגע, כשרוצים לומר דברים בצורה חותכת, הניסיון שלי שאם את מתחילה לדבר על מורכבות, אף אחד לא יבין שום דבר ממה שאמרת. אז אני מתחייבת לא לכתוב אף פעם בצורה, כשאני כותבת בצורה חותכת כזאת, ואני חושבת שאני מקבלת אותך, ואני יכולה לדבר עוד הרבה מאוד על אני עדיין חושבת שאני, בטיעון המרכזי, אני צודקת. יש הבדל מאוד מאוד גדול בין המשכילות של מזרח אירופה, מצד אחד, ורחל מורפורגו מצד שני. אני בכלל לא הצעתי את כל היחס שלה, האם היה לה יחס לחוכמות חיצוניות, בכלל לא הזכרתי את הדברים האלה, מאחר שזה 20 רגע. אבל, ובוודאי יש כאן רצף, אבל אני חושבת שבגדול שני הכתבים נכונים. אז בהרצאה כזאת הצעתי, אבל את צודקת. טוב, תם ונשלם, ותודה רבה לכולם.